אוקיי, טומי, תזכור, המטרה שלנו זה לצלם עדויות לקיומו של דינוזאור חי ביער. דין, גם אתה מצלם. טומי, אתה משחק את אחד העוקבים שלנו שנבחר להגיע איתנו למשימת הציוד. כן, אני ראיתי באתר שלכם את הסרטון הראשון עם כל העדויות, ואני 100% מאמין שפרופסור בלום שיבד דינוזאור ושהוא מסתובב פה בשמורה. אני באתי איתכם לכאן לצלם תיעוד בזמן אמת. יפה מאוד. תזכור, אתה מפוחד, אתה נרגש, ואם אתה שומע שאגות, אתה ממש נבהל. טוב, ארי, דין, תפעילו וידאו. טומי, אתה מוכן? לא בכל יום אנחנו הולכים לצלם דינוזאור חי. לא אשקר, אני קצת חושש, אבל אני באמת מקווה שהיום אנחנו נוכיח לכל העולם שיש דינוזאור בשמורת יפינו. אוקיי, קאט רגע. טומי, תקשיב עכשיו. אנחנו הכנו תביעת רגל של דינוזאור שם ליד העץ, יש שם אדמה רטובה. אוקיי, אנחנו צריכים שתלך לשם, תמצא את זה ותראה ממש מבוהל, אוקיי? אין בעיה. אקשן. אבל זה כיף לי ללכת ביער, אה? מאוד, מאוד כיף. מאוד שימשי גם. ליבי, בואי תראי. סתכלי. מה זה? זה נראה כמו עקבה טריה. את חושבת שזאת העקבה של הדינוזאור? תשמע, זה נראה ממש קטן. אז דינוזאור תינוק אולי? אולי, תארו לי רגע. קאט, קאט. מה קרה? זה נראה כמו עקבה אמיתית. היא חמה. עקבה אמיתית, אבל של איזו חיה? נראה כמו חתול גדול, לא? מה, כאילו, נמיר? או טיגריס? תשמע, זאת שמורה מאוד ישנה. יכול להיות שפעם היו פה נמרים. או טיגריסים. זאת אומרת שיש מצב ש... יש פה נמיר והוא שרד כל הזמן הזה איכשהו? מי יודע. הכל אפשרי. יואו, איזה מטורף. בואו נלך למצוא אותו. אבל מה עם הדינוזאור? מה עם המתיחה? בשביל מה לצלם מתיחה כשאפשר לצלם נמר אמיתי? תארי לך שנצליח לתעד אותו, ליבי. זה ים עוקבים חדשים, אנחנו בדוק מגיעים לחדשות. יאללה, בואו נלך לצלם אותו, בואו. טומי, מה קרה? כלום. כלום, אני פשוט התכוננתי נפשית לדינוזאור. פחות לנמר. אנחנו רק הולכים לצלם אותו. אבל אם אתה מפחד, אתה יכול לחזור. מפחד? לא. אז בוא. יאללה, חברים, תתחילו לחפש עקבות.